מה לעשות אם אני מרגישה שאני אהיה הצד היותר אוהב בזוגיות? בוא, לכי אחורה, זה הכל. את, השאלה היא לא אם את אוהבת יותר. השאלה היא אם את מוותרת על עצמך. את מותר לאהוב יותר, אין שום בעיה. אני אוהבת אותך יותר ממך, אין שום בעיה. אבל, אבל אני הולך לא אחורה, תדבר איתי ביום חמישי. אני אדפוק את הראש בקיר ולא אפגש אותך עד יום חמישי. למה? ככה, כי לא היית... היית עייף. אז מה זה משנה כמה את אוהבת? שאלה אחת מתנהלת. זה מה שחשוב. איך מתנהלים? לא, אתה יכול לאהוב פי אלף ממנו, מה זה קשור? האחזות והאהבה זה לא אותו דבר, אתה יכול מאוד לאהוב ולא להאחז, אתה יכול מעט לאהוב, נורא להאחז. אני פוגש בחורות שנורא נאחזות לפעמים, יש לי בחורות שאני עובד איתן, והיא אומרת לי, אני לא יכולה בלעדיו, אני אומר לה, אבל נשמע שאת בכלל לא אוהבת אותו, נשמע שאת בכלל לא אוהבת אותו, ואז היא אומרת לי, תראה, הוא יקר לי, היא לא באמת אוהבת אותו בחלל, היא נאחזת נורא. אז היאחזות ואהבה הם לא בהכרח הולכים יד ביד. אתה יכול מאוד לאהוב ולא להאחז, ואתה יכול לא כל כך לאהוב ומאוד להאחז. וצריך ללמוד לא להאחז. אוקיי. למה קשה לשחרר ולתר על קשר רעיל וכואב ואיך אפשר להתקדם? אז בואו נגיד ככה. קשר רעיל וכואב זה בדרך כלל שחזור טראומטי. ואז באמת יש כימיה נוראית וזה וזה. כן, זה שחזור טראומטי מהבית, בטח בבית גם לא היה כיף. אז זה מה שאת מכירה כאהבה. לכן זה הקשר הזה נותן לך משהו מוכר. וזה מה שלמד שזה אהבה, אז קשה לשחרר. כי רעיל בשבילך זה אהבה, אז קשה לשחרר. אז את צריכה להתחיל ללמוד להיות ההורה, שאף פעם לא היו לך לעצמך ולהגיד, נכון שזה כיף לי באיזשהו אופן, וזה מוכר לי, וזה כמו אהבה, ושמיש... אבל זה לא טוב. זה אביוז לילדה שלי הפנימית. זה אביוז, אני חייבת להציל אותה משם, למרות שזה נורא טעים. ברגעים שזה, אני חייבת לקחת אותה משם. בדיוק. כן. מה דעתך על זוגיות ילדים וניהול חיים משתפים לא חתונות? באמת, חתונה זה לא קשור, תלוי בתרבות שלך, יש כאלה שמתחתנים, כאלה שמתחתנים, יש אחד שעושה מה שהוא רוצה, כן. פער גילאים גדול, אין שום בעיה, גם לכאן בדיוק מקרון בא לבקש בישראל, אתם יודעים, מקרון הוא התחתן עם המורה שלו, גדולה ממנו ב-25 שנה. זה צילום שלו, בן 11, והיא כבר אישה מבוגרת עם ילדים. איתה הוא התחתן. אז מה הבעיה אם יש אהבה, הכל בסדר, כן. נפרד מי בוואטסאפ שבועיים אחרי, רוצה לחזור, ו... בוא, מישהו... ולא רוצה להגיד לי למה הוא נפרד ממני, אז בוא, אז מינימום תגיד למה נפרדת, אתה לא רוצה להגיד, אז אני לא מחזירה אותך, קצת סטנדרטים, מה העניין? אני לא מבין, מה קרה, הוא כזה נסיך? אני רוצה להסביר לכם משהו, תבינו, אה... כשאתה... כשאנשים חושבים שאם הם ישיגו דברים שהם רוצים, הם יהיו מאושרים, לא. כשאתה נאמן לעצמך, אתה נהיה יותר מאושר. אתה מקבל ערך עצמי. זה לא להשיג משהו שנורא בא לי, לא שם, אלא דווקא מי שיודע לדחות סיפוקים. דווקא מי שנאמן לעצמי, וזה בחירות קשות, וזה קשה. מי שעושה את זה, הוא בונה ערך עצמי, הוא מרגיש שווה, הוא מרגיש כיף. לא מי שמוכן לוותר על הכל, כי הוא רוצה איזה דובדבן. זה חולשה, וזה עושה אותך חלש. וזה עושה אותך לא אוהב את עצמך, וכשאתה לא אוהב את עצמך אז מה שווה, ואיך מישהו אחר גם יאהב אותך. כן. כשהוא מדבר עליי לא יפה אני מציין שלא נעים לי ואז הוא נעלם לא מדבר כבר שבוע. אז זה טיפול שתיקה, זה אופייני מאוד נרקיסיסט, ואת תחזרי אותו. לא מדבר שבוע שב, דבר עם עצמך בחדר, אתה יודע אם הוא בחדר, אם גרים ביחד, או נעלם, תיעלם, רק שתחזור, תחזור למעמד אחר לגמרי. בוא, מחזר במעמד נמוך. לא, זה לא יכול להיות שכשאתה אומר למישהו משהו, אז הוא עוזב אותך בשחק טיפול שתיקה. לא, זה אביוז מאוד קשה, אסור לקבל את זה. אסור לקבל את זה. אני מחפש את זוגיות המאפשרת יותר מדי בהתחלה, ואז הם נעלמים, מה לעשות? אז הנה התשובה, את מאפשרת יותר מדי בהתחלה, אבל אני לא הייתי קורא לזה מאפשרת, כי לאפשר אפשר לעשות מלא דברים בהתחלה וזה מגניב. אני שכבתי עם בחורות אחרי שתי דקות, ונשארתי איתן חמש שנים. אז אולי לא אני הדוגמה, אבל בוא, זה לא הנושא, לא זה בדיוק הנושא. הנושא הוא, אני מאבדת את עצמי בהתחלה. Hey, כשאת מאבדת את עצמך, זה לא מאפשרת, זה מאבדת. כשאת מאבדת, מרצה, עושה הכל, כל מה שהם רוצים, ואין הסטנדרטים, ואת לא עומדת על שלך, ואת לא את, הופה, שם את הבעיות. כן. תדע לך שלהיות רווקה זה ממכר איך נגמלים מזה ואיך נעשים לזוגיות בריאה. או, סוף סוף מישהי שאוהבת להיות רווקה, אותה חיפשתי. מי שאוהב להיות רווקה... מצבה מצוין, כי אז תמיד היא יכולה ליפול חזרה לרווקות וזה לא נורא, ואז היא פחות נאחזת כי גם הרווקות היא סבבה, בה. אז היא יופי, אז היא... זאת הכי בשלות לזוגיות, מה יש לי להפסיד, אני יכולה להיות בזוגיות מתי שאני רוצה, אני אפול חזרה לרווקות. אז זה בסדר גמור, להפך, לאהוב את הרווקות זה מצוין. לשנוא את הרווקות, אז אתה בלחץ, אתה מחפש שמישהו יציל אותך. לא טוב לי ברווקות, צריך לבוא משהו באמת מגניב, כדי שאני לאט לאט אכניס אותו לחיים שלי, בקצב שלי, ואני אשמור גם על המרחב שלי. איזה יופי. כן. מה אתה חושב, הקשר שכל הזמן מתווכח ולא מבין את הצד השני? תראו. בוא, הקשר צריך דו-צדדי. אם יש כל היום ויכוח, גם את מתווכחת. זה לא הוא כל היום מתווכח. או, תפסיקי את להתווכח, תעשי את הפעולות הנכונות, אתה לא צריך להתווכח. אני לא בעד שיחות עם תומדיה גדולות. כשאתה עושה את הפעולות, לא צריך להתווכח. או, כן. כן, איך אתה מזהה אמונות מגבילות בזוגיות? כן, בן אדם צריך למצוא מה האמונות המגבילות שלו. אה, אז אתה, כשהבן אדם מתחיל לספר מה האמונות שלו לגבי זוגיות, אתה רואה אמונות מגבילות? אתה צריך לרשום לעצמך, או את צריכה לרשום לעצמך. מה האמונות שלי לגבי זוגיות? תסתכלי. תסתכלי, מה מגביל אותך? הוא חייב להיות מצליח, הוא חייב להיות עשיר, הוא חייב להיות זה, הוא חייב להיות... כן. הוא לא חייב להיות כלום, אבל את צריכה להרגיש שאת אוהבת. את צריכה להרגיש שאת מקסימה לידו. כן. אוקיי, כן. איך אני מרגיע, מגיע למצב שאני מתרחקת קשה להשגה, אם כל הזמן אני רק מחכה שיעבור. אין בעיה, פנימית את יכולה לחכות שיבוא, רוצה אותו ומתה שיהיה איתו. אבל חיצונית, את צריכה להתנהג כמו גיבורה. לא ליצור קשר, לא ליזום, ולא לקבל סטנדרטים נמוכים. זה קשה, כי החיים הם קשים. אבל הצד השני יותר גרוע. כשאתה מוותר על עצמך, הלך עליך. זה האוטובוס לגנום, אני תנאי דומר, אם בא לי מישהי שבא לי עליה לאללה, והיא אומרת לי, תשמע, שרנו, אני מתלבטת לגביך, אני אומר לה, אז בואי נוותר. למה אני אומר לה לא כי אני רוצה, אני מת! אבל אני יודע שברגע שאני מתחיל להסביר לה למה כדאי להיות איתי, אז איבדתי את עצמי. ברגע שאיבדתי את עצמי...